שלום לכם, ערב טוב ומועדים לשמחה. אמש נמשכו ההפגנות נגד בנימין נתניהו ברחבי הארץ, תוך הפרה של ההנחיות, הנחיות המאבק בקורונה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שהשתתפה בהפגנות, או באחת מהן, תהיה איתנו. עורכת הדין טליה ששון, לשעבר בכירה בפרקליטות המדינה, קוראת ליועמ"ש מנדלבליט להוציא את נתניהו לנבצרות מהותית. שבועיים עד התחיל הסגר, שיעור הנדבקים בחברה הכללית במגמת ירידה, ובחברה החרדית המצב מעט הפוך. אנחנו נדבר על הנזק התדמיתי שגורמים אירועי הקורונה לחברה החרדית. וגם ננסה להבין מה שלומו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. מתחילים. אהלן סגל, חג שמח, מועדים לשמחה. חג שמח, מועדים לשמחה, חזרת אלינו. כן. שאחרי שבוע. תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור, אנחנו רגילים להתחיל פה בכל מיני עניינים פוליטיים, ואחרי אני זורק אותך למקום אחר ולסוגיה אחרת לגמרי. 50 שנה אני נושא את השם... קלמן. קלמן. וכולם חושבים איזה איש זקן וזה. נכון. שמו של דודי, אח של אבא שלי, קלמן מרח עם המשפחה אחרי ליל הבדולח. מגרמניה לבלגיה, הם התחבאו שם בבלגיה, עד שהוא נלקח למחנה במכלן, שנת קיץ 42, משם ברכבת לאושוויץ, שם הוא נספה בגיל 16. זה מה שידענו עליו. במשך כל השנים רציתי מאוד מאוד לדעת איך הוא היה נראה. כי רק אתה קרוי על שמו. אני קרוי על שמו אחרים, כן, יש שם שני או... כן, אבל אתה קרוי על שמו, ואתה רצית לדעת מי זה קלמן ליבסקין. רציתי לראות את התמונה. כן. וחיפשנו הרבה מאוד שנים בארכיונים, במוזיאונים, ולא מצאנו שום דבר. את הפרטים ידענו, ידענו עד רמת איזה רכבת הוא עלה עליה, ואיזה מספר היה לו על הרכבת. בשבוע שעבר, הבן דוד שלי שחי בארצות הברית, יש לו ילד בן 15 שמאוד מתעניין בנושא השואה. הוא הצליח להגיע דרך המוזיאון בוושינגטון לארכיון בגרמניה ולהשיג את התמונה. ובפעם הראשונה, בגיל 50, אני רואה את התמונה של הדוד שלי שאני קרוי על שמו, ילד בן 16 בערך בגיל של הבת שלי הקטנה. ממש ככה. סוג של, תקרא לזה, אתה יודע, סגירת מעגל, אני לא יודע מה, משהו זה בלתי נתפס, אנחנו בשנת 2020 ומדברים על תמונה, זה מדהים. ממש. ואולי דווקא בימים האלה שאנחנו כולם אוחזים אחד בצוואר של אחיו, אז כאילו כדאי לזכור שכאילו הדורות שלפנינו עברו בעצם גיהנום בלתי נתפס ואנחנו... כן, ורק כדי לסגור את העניין הזה, אם אנחנו כבר בענייני השואה, עוד מילה אחת, הלילה הזה ממש ראשון של חול המועד סוכות, לפני 76 שנה, אמא שלי הגיעה לבירקנאו, יום חשוב במשפחה, מצד אחד סבא שלי וסבתא שלי ודודה שלי, שאחותה וההורים שלה, נשארו שם ונספו, מצד שני, אמא שניצלה בנס גדול, ואנחנו פה המשך גדול שלה. חוגגים סוכות בארץ ישראל. כן. סיפור. יערה שפירה, שלום. שלום, שלום. אז הנה, אז אנחנו מ... כן, שלכם היה יותר מעניין. מהרקע ההיסטוריה העצום לעבר הבוחלטריה הפוליטית הרגילה. ממשלה מתפרקת. צר לי. לא, אני לא חושבת שהיא מתפרקת כרגע, אבל בהחלט סיסה פנימית יש לכל הפחות בתוך כחול לבן. אנחנו שומעים לפני זמן קצר מאוד, אומרת חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' מכחול לבן, בראיון אצלנו ברשת ב', אומרת לשלי וגואטה, את הדברים הבאים, יש בימים האחרונים קבוצה גדולה בכחול לבן שחושבת על פירוק אחראי של השותפות עם הליכוד, לא לוותר על מוקדי הכוח, אבל לפעול להחלפת נתניהו, זה ציטוט של חיימוביץ'. איך היא מתכוונת, אגב, הגברת חברת הכנסת חיימוביץ', לעשות את ההצלחה הזו? אני אסביר לך, מכיוון שזה עלה כבר בישיבות הסיעה של כחול לבן, יש באמת עמדה של כמה מחברי הסיעה שאמרו אותה גם בישיבות סיעה, שאומרת, אנחנו לא נגיד עכשיו שאנחנו פורשים מהממשלה, אלא אנחנו נכריז שבכוונתנו עקרונית לפעול לפירוק השותפות עם נתניהו, ונשאר בממשלה, אבל נצביע ככל שנצביע לפי עמדותינו העקרוניות, כלומר, אולי להגשים את השמה שמתיכים בהם מהליכוד ולהיות אופוזיציה בתוך הקואליציה. איך עושים? רגע, שנייה, אני צריך להבין. קלמן, איך עושים? הרעיון מחוץ לרחם, הם בתוך הממשלה. לא, אני שואל, אני רוצה... מה אני מבין? לא, אני אומר, איך אתה יכול בתוך הממשלה
ולהגיד אני נכון. לא בממשלה. איך זה אז עובד? בדיוק, אז בדיוק כמו שאתה אומר, אמרו הרוב בסופו של דבר, שהוא שהכריע בסיעת כחול לבן, צמרת כחול לבן לא חושבת ולא חשבה שזה רעיון טוב. בדיוק בגלל זה, אגב, למיטב הבנתי, בין היתר מאנשי צמרת כחול לבן, גם האמירה שלהם שיפעלו למינוי פרקליט המדינה, היא במידה רבה סגל נועדה גם כדי לשכך את הביקורת שהם מקבלים מבית, והביקורת מבית היא קשה. אגב, ההתפטרות של אסף זמיר, ואגב, הישיבות עשייה הקודמות, שבהן אמרו אמירות דומות לאלה של חיימוביץ' כאן אצלנו, גם סביב חוק ההפגנות, גם סביב חוקים קודמים, ותמיכה של השרים בחוק הזה בישיבות הממשלה, ובין היתר, גם בגלל זה, ההצהרה שמתממשת, אגב, כן. במהירות, כן. שיפעלו למינוי של פרקליט המדינה, אם לסמוך על אנשי לשכת ניסנקורן, כבר בשעות הקרובות, צריכה להיות ועדת האיתור מוקמת רשמית וסופית, ויש כבר רשימת חברים שלה, ומוציאים כתבי מינוי, ורוצים להתחיל בהליך הזה. כמובן שגם לכשיסתיים, צפוי יהיה לנו קרב משפטי לא פשוט. יערה שפירא, תודה רבה לך. תודה לכם. חברת הכנסת מרב מיכאלי, העבודה, שלום, ערב טוב. שלום, ערב אור. מאוד מרגש את הפתיחה שלך הייתה, כמובן. תודה. מאוד נוגעת ללב. תודה רבה. בואי נדבר על נושא הפגנות. היית אתמול בהפגנה בתל אביב, שתפי אותנו קצת בחוויות שלך? אני חושבת שאולי הדבר הכי משמעותי הוא, א', היה מדהים לראות כמובן את מספר הנשים והגברים, ילדות וילדים אגב, בהמוניהם שיצאו החוץ אל הרחובות בכל מקום, לא רק בתל אביב, באמת בכל הארץ. ובמקביל היה מצער לראות את ההיערכות של המשטרה, שהיא עצמה, שבאו במסות כל כך גדולות, בכלים כל כך כבדים, עם אמצעים, גם החל מיסוסים ופרשים, ומספרים מאוד מאוד גדולים של ניידות, ומחסומים, וזינזנות, ובאמת ככה תחושה... מספרים גדולים של מפגינים זה משהו מרגש בימים... רגע, שנייה, בימים... רגע, רק לסיים את המשפט ברשותך, ולהגיד שעצם הנוכחות הזאת, גם בכמות, וגם בתחושה הזאת, ואחר כך גם סגירה של המפגינות והמפגינים במתחם שלא אפשר להם לצאת, היא עצמה הסלימה בעצם את האווירה בהפגנות, וחבל. לא, מירב, מה שהתחלתי להגיד זה שבימים של שגרה, הרבה מאוד מפגינים, זה ברכה וזה יפה מאוד. בימים של סגר שיש בהם הנחיות, מה שקרה אתמול הייתה הפרה בוטה של כל ההנחיות. כן, אז קודם כל צריך להגיד שההנחיות האלה שאני הצבעתי נגדן כמובן, התקנות, לא ההנחיות, התקנות שאפשרו בעצם לאסור על ההפגנות הרגילות במרכאות, אני א', הצבעתי נגדן, אני חושבת שהן לא תורמות לבריאות של הציבור, הן רק מקלקלות את בריאות הדמוקרטיה שלנו. אבל אין חוק. נכון, אבל מה שכן, הדבר השני שקרה זה שהן מאוד מאוד לא ברורות. מה זה אומר להפגין ב... זאת אומרת, בוא נניח בכיכר הבימה שאני הייתי בה, וגם בכיכר רבין שהייתי בשתיהן, היו, בוא נגיד, 1,000 מפגינות ומפגינים על שטח שהוא עצום, שאין שום בעיה להתפזר בו. אני אגיד לך מה ברור. זאת אומרת, זה לא איזה צפיפות ואיזה התקהלות שמסכנת את הציבור. אמרת, זה לא ברור, אני אגיד לך מה כן, השאלה היא לא מה מסכנת הציבור, אלא מה ההנחיות. לא אנחנו כל אחד בידינו קובע מה מסכן ומה לא. וההנחיות דיברו אני ראיתי אתמול צעדה של כמה קילומטר, ראיתי שידור בטלוויזיה של מפגינים, בוודאי אלה שצעדו כמה קילומטרים והיו מאות אנשים כאלה, כל אלה מפירים את ההנחיות, כי כשאתה צועק 3 קילומטר, אתה לא יכול בתוך 1,000 מטר של יד הבית. ראיתי אנשים שריחוק חברתי לא היה קשור אליהם בכלל, ראיתי אנשים שלפי ההנחיות דובר על קפסולות של 20, גם את איפה שאת היית לא היה קפסולות של 20. זוהי כן, הפרה זה... של כל ההנחיות. אז אני לא כך מבינה, אני חייבת להודות, אני חייבת להגיד שנבצר מבינתי איך בדיוק מתארגנות ההפגנות בקפסולות של 20 ומה המרחק בין כל קפסולה צריך להיות, כי מבחינת הריווח והריחוק החברתי אפשר לחלוטין היה גם בכיכר רבין וגם בכיכר הבימה להסתדר עם הדבר הזה. ואני וחברת הכנסת חיימוביץ' שגם שתינו היינו שם וכל הזמן גם קראנו לציבור להתרווח. ואין ספק שהשמירה על ריחוק חברתי ועל מסכות ולא היה, אני לא ראיתי אף אחת או אף אחד ללא מסכה בשום מקום שהיה בו, זה דבר שמאוד מאוד חשוב להקפיד עליו. אבל אנחנו במקביל... אנחנו רואים תמונות עכשיו על רקע הדברים שלך, של אנשים, של מפגינים בלי מסכות. ומרב, שאל אותך פה, אבל באמת, כאילו בואי... אני יכולה להעיד מה שראיתי במעוני, לא ראיתי את כל הסרטונים מהרשת. מרב, את יודעת מה? מה שהיה בכיכר רבין על הכיפק. מה שהיה בשער הארץ, שאנשים נעמדו במרחק קרוב לבית שלהם והפגינו, סבבה, על הכיפק. אלה היו הרוב, אגב. מימוש דמוקרטי. מה שהיה אתמול בתל אביב זה בניגוד לחוק, בניגוד לתקנות. איך את יכולה בכלל לתת לזה אוקיי? זה בניגוד לחוק.
אז אני קודם כל אומרת לך שיש פה מאבק שהוא גם מאבק דמוקרטי על עצם, נגד עצם התקנות האלה. אז מה את אומרת שבכפר מימון היה צריך בעצם 50 אלף איש שהיו צריכים ואני להגיד? ואני שואלת לא אותך. לא לשאול אותך. היו צריכים לעבור את המחסומים של הצבא, של המשטרה, ולהיכנס לגוש כתיף, כי זה מה שהם היו... כי אם את אומרת לנו את זה עכשיו, אז זה חידוש. אני קודם כל אומרת, יש הבדל בין... קודם כל אני שואלת אותך, וזה בדיוק, אתה יודע מה, כאן אנחנו מתחברות להתנתקות. האם הדברים האלה מצדיקים אלימות משטרתית? לא, ובטח ובטח אלימות, רגע, לסיים את המשפט. לא, התשובה היא לא, אבל כיוון שאנחנו לא מראיינים שוטר, אלא מראיינים אותך, אני מדבר על ההתנהגות שלך. אני איתך בעניין של אלימות. אבל זה בדיוק העניין. העניין הוא, האם עכשיו אנחנו צריכות לנהל שיח, איך ציבור יכולה למחות? לא, זה שיח פריבילגי מה שאת אומרת פה. יש שתי קבוצות, יש שתי קבוצות במדינת ישראל. למה? אתם ראיתם היום את האלימות של היסם בביתר עילית? אתם ראיתם מה שעשה השוטר הזה לילד הזה, ואחר כך חטפו אחריו? אבל אני אומר לך, מירב מיכאלי עוד פעם, כשיעמוד פה שוטר, נשאל אותו את השאלות, אבל מכיוון שאת פה, אז אני אומר לך, יש פה שתי קבוצות במדינת ישראל, ששמות פס על ההנחיות. את חלק מקבוצה אחת של מפגינים, שחלקה הלא קטן שם פס, והחרדים יוצאת מהם קבוצה שנייה, שניכם שמים פס על המאבק בקורונה, זה כל הסיפור. חלוקה עליך, חילוק מאוד מאוד גדול. אני חושבת ש... אתם החרדים. א', אתה יודע, החרדיות והחרדים, אחיי ואחיותיי הם תמיד היו, אין לי שום בעיה ששמים אותי איתם בקבוצה אחת, אבל אני חולקת וכופרת בהשוואה שאתה עושה. לצערי, מה שקורה בחברה החרדית, וזה קורה מאז תחילת המגפה, עוד לפני שההפגנות היו בכלל על השולחן, שם יש בעיה מאוד חמורה שההנהגה בכלל לא הייתה מוכנה, ועד היום יש שם בעיה מאוד קשה בהתייחסות, גם בשוטף בשגרה, במה שקשור ללימודים, לישיבות, להתנהלות רגילה. זה בכלל, הדבר הזה שניסו להנגיד, זה לא אותו דבר, את אומרת. תפילות למול הפגנות, חבל על הדבר הזה. אין, אין טעם לנסות ולהפוך חלקים מהחברה הישראלית לאויבים בעל כורחם. מירב מיכאלי, חברת הכנסת מירב מיכאלי. תודה רבה לכם, בנים. ערב טוב ובבניין ציון ננוחם. חג שמח, תודה. הפסקה קצרה, תחזית ומיד אחריה, קריאה ליועמ"ש מנדלבליט, הוצא את נתניהו לנבצרות. התחזית בחסות. ליפוזומה? ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ. כי ספיגה זה כל הסיפור. התחזית בחסות. ליפוזומה? ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ. כי ספיגה זה כל הסיפור. תמני בן דרור, נכון? מכבודו. מה זה, מאיפה את קראת אותו? קראתי את כל הספרים שלו. לאן אתם מגיעים? אני אחפש את הבן שלי. אנחנו נעשה סיבוב קצר ונחפש את הילד. כשיצאנו את העתיק של הבן שלי לצומת אנטוליה, הבן שלי נהדר. כשאימא שלו הרבה נפרד, הוא היה עבור לגור בפריז. איך שמחתי שהם נסו. אמרתי לעצמי, אתה יודע שהוא ילד בריא, לא כמו אבא שלו, שנדפק מהמלחמה, שבין מאוחר מדי שאלה לא החיים. שעת נעילה, סדרה חדשה, 19 באוקטובר. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. חצר כנרת, גם במוצרים ללא תוספת סוכר. משלוחים עד הבית. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. פריץ' טאוורס, 12 חדרים מרווחים וממוזגים. מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית. חדש, גלידת פסק זמן, עם דיסק שוקולד מפנק. פילרמונית כוכב הצפון תל אביב, מתחם יוקרה, מבית יוסי אברהמי, כוכבית 3099. תודה לביקיור לייזר, מכשיר קטן, שותף גדול באליפות העולם שלי. ביקיור לייזר. קורונה יכולה להתפתח למחלה קשה, עם סיבוכים שעלולים לגרום למוות. חלל סגור יכול להיות מלכודת קורונה.
בחדר סגור מתרחשת הדבקה על ידי חלקיקים באוויר. הנגיפים מתפזרים ומצטברים בחדר. הימנעו משהייה בחללים סגורים עם אנשים נוספים. אם אין ברירה ואתם נמצאים בחלל סגור, השאירו פתח לעברור. שימרו על מרחק של 2 מטרים והקפידו שכולם יעטו מסכות. קורונה יכולה לגרום למוות. מסכה יכולה להציל חיים. שלום לעורכת הדין טליה ששון, לשעבר בכירה בפרקליטות. שלום וברכה. את קוראת בטור שמפרסמת בארץ ליועץ המשפטי לממשלה להוציא את ראש הממשלה בנימין נתניהו לנבצרות. נכון. על מה ולמה ואיך? באמת? שאלה נורא גדולה, למה ואיך? אף אחד לא יודע. אז בואי תני תשובה גדולה. אני חושבת שיש ניגוד עניינים מהותי שבא לידי ביטוי בתפקוד שלו בין ראש הממשלה כראש הרשות המבצעת לבין ראש הממשלה כנאשם במשפט פלילי, והוא איננו מסוגל להתגבר על האינטרסים האישיים שלו ומנצל את התפקיד הממלכתי שלו לצורך קידום העניינים האישיים שלו, והדבר הזה לדעתי גורם לפגיעה חמורה ביותר במדינת ישראל שנמצאת באחד המשברים הקשים ביותר בתולדותיה. מילת המפתח טליה ששון הייתה לדעתי, אני חושב, כי הלכנו לבחירות לפני כמה חודשים, כל מה שהיה על השולחן היה על השולחן, כל המצביעים ידעו על כתבי האישום, על הראשון, על השוחד, על המרמה ועל הפרת אמונים, ורוב נציגי הציבור שנבחרו אמרו, אותו אנחנו רוצים, לא אף אחד אחר, אותו אנחנו רוצים. אז את מה את באה ואומרת? נכון שרציתם אותו, אבל יש איזה פקיד, והוא פקיד במשרד המשפטים, הוא יגיד לכם, לא, אני יוציא אותו מפה. זה נראה לך הגיוני? קודם כל, היועץ המשפטי לממשלה איננו פקיד, אני חולקת עליך. פקיד בכיר מאוד, אבל פקיד. או לא, סליחה. אבל אולי שהוא לא נבחר ציבור. אתה שואל אותי, תן לי לענות. היועץ המשפטי לממשלה הוא נכון שאיננו נבחר ציבור, אבל יש לו תפקיד מעין שיפוטי. הוא ראש מערכת אכיפת החוק במדינת ישראל, והוא הדמות שאמורה, שנותנת את הייעוץ המשפטי הנכון לממשלת ישראל. אבל הציבור רוצה את נתניהו. סליחה, בנימין נתניהו בתפקיד שלו כראש ממשלה זה לא סיטואציה שהיא אישית בלבד ואין עליה שום ביקורת. הוא יכול לעשות... יש ביקורת, הלכנו לבחירות לפני כמה חודשים והמבקר הכי גדול, אדוני הנכבד, האדון אזרח, קלמן ידידי, שלח 6 מפלגות לכנסת שאמרו אותו אנחנו רוצים. קלמן ידידי. כן. לא רק שבישראל נכון שהבחירות קובעות מי יעמוד בראש המערכת הפוליטית. אלא? זה נכון, וזה ככה, וזה צריך להיות. אבל מי שעומד בראש המערכת הזאת, יש לו חובות. מכוח הדין, מכוח החוק, מכוח הנורמות הציבוריות שחלות עליו. מכוח החוק, הוא אומר לזה יושע, ילך לתאר. סליחה, יש סעיף בחוק יסוד הממשלה, כן. שאומר שראש ממשלה... יכול לצאת לנבצרות אם נבצר ממנו מלמלא את תפקידו. אני אומרת לך שההתנהגות של ראש הממשלה... סליחה, תנו לי רק לבטא את הרעיון שלי. אחרי זה תשאלו אותי שאלות. ההתנהגות של ראש הממשלה הזה מעלה בצורה חד משמעית ניגוד עניינים מהותי במילוי תפקידו כראש ממשלה, מאחר שהוא מתנהג כמו ראש כנופיה, כמו נאשם, במשפט פלילי. בעינייך, תראי, את מדבר, עורך הדין טליה ששון, באותה מידה, אנחנו, כשהזכרת את עניין הנבצרות, ושוב, אני לא יודע מי קובע אם ליועמ"ש יש אפשרות להגיש נבצרות מהותית, באותו חוק גם כתוב שראש הממשלה יכול לכהן עד השיפוט באסטנציה האחרונה. דהיינו, המחוקק אמר, אני מכבד מאוד את טליה ששון וחבריה המשפטנים ותפיסותם, מתי צריך לצאת לנבצרות, מתי לא. אבל אני קובע שבית משפט, בית משפט שיישב באסטנציה האחרונה, כלומר בערעור, הוא זה שיחליט אם ראש הממשלה יכול או לא יכול. ולכן כל מה שאת אומרת לי עכשיו, זה יפה מאוד, זה טוב מאוד לטורים בארץ, זה טוב מאוד שנתווכח פה. החוק מתיר לו לכהן כראש ממשלה. לדעתי גם בגץ עמד וקבע אכן כך. תן לי הזדמנות לענות לך. זו הייתה שאלה ארוכה, אבל הנה תעני. אוקיי.
נכון שכך קובע החוק, שהוא רשאי למלא את תפקידו, אלא אם הוא לא מצליח. וראש הממשלה הזה איננו מצליח למלא את תפקידו. מי קבע? את קובעת שהוא לא מצליח? סליחה. בתור מה את קובעת? בתור בוחנת ראשי ממשלה במכון קומפיוטסט של ראשי ממשלה? אדוני, אריאל סגל. כן. סליחה. גברת ססון. מותר גם לאזרח פשוט כמוני להביע עמדה, ולהגיד לך... אבל מיליוני אזרחים פשוטים הביעו כבר את עמדתם, והם היו כנראה יותר מהעמדה שלך במספרים. אבל תסלח לי, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, תשמע, יש לי כאן הוראת חוק, שבעצם היא עומדת, האינסטנציה הנורמטיבית שלה... הוראת החוק עמדה גם לפני הבחירות. היא עומדת מעל כל הוראה אחרת. לא, צריך לשלב את ההוראות אחת בשנייה. הוא רשאי לכהן כראש ממשלה עד שהמשפט שלו יהיה חלוט, אוקיי? בתנאי שהוא יכול, אבל הוא לא יכול. בואי אני אגיד לך. האיש לא יכול. אני אנסה לחדד, אני אנסה לחדד את השאלה. לא ממלא את התפקיד שלו כראש ממשלה. אני אנסה רגע לחדד את השאלה, כי קראתי את הטור שלך. כתבת בטור שלך את הדבר הבא. הנטל למנוע מצב של נאשם בפלילים חמורים המכהן כראש ממשלה, רובץ בראש ובראשונה ולפני כל דבר אחר על המערכת הפוליטית. נכון. המערכת הזו הכזיבה. נכון. כלומר, את אומרת, אני שמחתי על הליכוד ועל כחול לבן ועל העבודה ועל ש"ס ועל יהדות התורה ועל הבית היהודי. שיעשו משהו, הם הפוליטיקאים הכזיבו אותי, התאכזבתי מהם, אז היא המערכת הפוליטית לא מצביעה כמו שאני, טייס אסון, חשבתי, בוא נחפש פתרון אחר, לא, זה לא, נראה לא, לך לא, רציני. לא, אתה, תשמע, זה יפה מאוד שיש לך פרשנות רשי על המאמר שלי, אבל לא עד כדי כך ולא צריך להיסחף. אני, הדעה שלי האישית ממש לא חשובה במיוחד. אני קורא ליועץ המשפטי, לממשלה, לעשות שימוש בסמכות שיש לו בחוק. שיקול הדעת צריך להיות שלו, והוא שיקול דעת שצריך לנבוע ולהתבסס על עובדות. והעובדות מלמדות אותנו שהממשלה הזאת, אגב, תשמע את האנשים שלה. הם בעצמם אומרים שהם לא מתפקדים. הממשלה הזאת לא מתפקדת. אבל הם מצביעים בעדה, וזה מה שחשוב. סליחה, כשהיא מתפקדת... בני גנץ מחזיק אותה. קלמן, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? שלא נדבר באוויר. כן. סתם דוגמה כן. מהימים האחרונים. כן. אנחנו שמענו שעסקים קטנים של עד 10 אנשים נסגרו כדי, לא בגלל הקורונה, הם נסגרו כדי שראש הממשלה יוכל למנוע הפגנות ולעשות כל מיני הגבלות, משום שהוא רוצה להגביל את ההפגנות. לא, הוא לא רוצה להגביל לבד את ההפגנות, זה לא נתניהו. גם בשוודיה ובמקומות אחרים מפגינים הפגנות. אגב, הפגנות זה ההתקהלויות היחידות שמתקיימות כרגע, היחידות. בדיוק, ונתנו את האפשרות הזאת. אני נותנת לך דוגמה לא לפרקטיקה, אלא דוגמה להחלטה של הממשלה. אז נותנת לנו דוגמה לפרקטיקה שמשפטנים באים ואומרים, ניקח את ההכרעה מהציבור ונעביר אותה ליועמ"ש לפקיד. ההחלטה הזאת נובעת כתוצאה מניגוד עניינים שראש הממשלה הזה נותן בו, והוא לא מצליח להתדבר עליו, זה הכל. טוב. טליה ססון, תודה רבה לך. בבקשה. תודה, תודה. אנחנו רוצים להפסקה אחרונה הערב, נכון? כן. כבר חוזרים. הרגשתי תחושה קשה מאוד שאני לא מצליח לתת ביטחון. אל-עמליית דוד אל-מדניים אל-ישראלים. הזה חטא. אני מתנגד לתגירת הרימות אדומות בבין ים של פיסקו. על פי החשדות שנבדקו, לניצב בדימוס גל היה אינטרס כלכלי במידע. הוא נגע לכלי רכב גנובים במעבר שלהם לשטחי הרשות. בדברים צריכים להתקרב, כל מי שיודד ולנצחה בי. אני לא הבנתי שהם חוטפים אותי. הם מרביצים לנו. גם שורפים אותנו בסיגריה. הקורונה תלך, חיסון יבוא, אבל אנחנו השתננו יחד שבטי ישראל. זה ייעלם. חדשות הערב, 7:58, בכאן 11. התוכנית בחסות. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. פילהרמונית כוכב הצפון תל אביב, מתחם יוקרה מבית יוסי אברהמי, כוכבית 3099. חדש, גלידת פסק זמן, עם דיסק שוקולד מפנק. ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי.
פריץ' טאוורס, יחידת הורים גדולה ומפנקת. מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית. מסכה אחת לא מספיקה, אבל אם שני האנשים אותי מסכה, ההגנה מפני הנגיף עולה ל-95%. קורונה יכולה לגרום למוות. מסכה יכולה להציל חיים. דיברנו על פרק, הקדשנו למפגינים עם חברת הכנסת מיכאלי. עכשיו על עוד קבוצה שחלקים נכבדים בה, אני לא יודע להגיד, אנחנו תמיד אומרים לא להכליל, ואנחנו באמת לא מכלילים, אבל אני לא יודע להגיד באחוזים כמה הם, אבל הם מספיק כדי שנראה אותם בסרטונים, בטלוויזיה, עוד ועוד ועוד. גם הנתונים מלמדים אותנו על הדבקות גדולות. שזה לא איזו הבלחה קטנה, בהחלטה, אתה רואה את זה, הקורונה לא בשבילה. אני, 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 אני מניח שגם אצלם, אני מקווה, חל איזה שינוי בימים האחרונים. מה אתה מקווה? אתה יודע, לפי אפילו תחושות של... של מה? אני רואה את סרטונים מאתמול. לא, אני קורא לפחות, אתה יודע, קצת התבטאויות. דוב אייכלר, כאן מורשת, שלום. שלום גם לכם, קלמן אראל. אתה כואב את ה... את מה שיוצא כלפי הציבור החרדי בימים האחרונים. מאוד, ואת מה שיוצא גם כלפי כלל הציבור בישראל, לא רק כלפי הציבור החרדי. אבל בוא נדבר על הציבור החרדי, כי עליו כתבת. יאללה, בוא נדבר על הציבור החרדי. אתה רואה כמונו את הסרטונים, ואתה רואה כמונו את התמונות, ואני מניח שגם אתה מבין שזה נראה רע מאוד. כן, זה שזה נראה רע זה רק הוכחה שכשהרבנים החליטו את מה שהם החליטו, הם לא עשו את זה משיקולי רייטינג, או באיזשהו בזיזות או קלות דעת. הם עשו את זה בתוך החלטה מושכלת, שאנחנו יכולים לא להסכים איתם או להסכים, אבל את זה אנחנו מניחים בצד. יש כאן שיקול... גם החלטות מושכלות יכולות להיות קלות דעת. כן, וגם איזה מדינה, יש פה... כאילו, מה זאת אומרת החלטה מושכלת? דינה דמלכותא דינה. יש פה מדינה, יש פה חוקים. מה זאת אומרת הרבנים לוקחים החלטות שונות מההחלטות של חוקי המדינה? אתה ברצינות מדבר איתי על דינה דמלכותא דינה בנוגע למגזר החרדי, מאיפה הבאת את דינה דמלכותא דינה? אני אגיד לך למה, כי אתה בא ואומר לי, היו החלטות, אתה יודע, כבר התחלנו באיזושהי אמירה, שאתה בא ואומר לי, תשמע, הרבנים, אתה יודע, בעצם אני מתנצל, אתה צריך להגיד, אני קטעתי אותך, תמשיך עד הסוף, ואז אני אשאל. אוקיי, הרבנים במגזר, ההנהגה הרוחנית חלקם, לא כולם. חלק מההנהגה הרוחנית החרדית החליטה שההרס של התנהלות המדינה מפני המגפה, במגפה, היא הרסנית הרבה יותר מהנגיף עצמו. על סמך מה הם החליטו את זה? אני לא יודע. ככה הם החליטו. הם רואים בהרס המשפחות, הזוגיות, הכלכלה, בריאות הנפש, של כל מה שההתמודדות, הצעדי המנע, יגרמו למגזר החרדי, הרסניים יותר מהנגיף עצמו, ואפשר להסביר את זה. גם משפחה צפופה בבית, 10 נפשות, בשלושה חדרים, כשלכל חילוני יש נטפליקס בסלון וסמארטפון בכיס, ולחרדי, מה יש לו שם? איזה אלון בבית, תנעל אותו 3 חודשים בבית, הוא יצא מחורפן. אז יש להם את השיקולים שלהם, וככה הם הכריעו. עכשיו אנחנו נעבור למה שרצית. לא, רגע, אבל אמרת משהו מעניין. אתה אומר זאת החלטה מושכלת, כלומר, מישהו ישב ואמר, נכון, איקס אנשים ימותו, אבל המחיר של מניעת המוות שלהם הוא כבד יותר, אז שימותו אותם כמה שצריכים למות, כי המחיר האחר כבד יותר. ממש ככה זו החלטה מושכלת? אני אתן לך סיפור על השאלה הזאת. חבר שלי פגש איזה בחור צועד לטיש בליל שבת האחרון. הוא אמר לו, אני הולך לטיש עכשיו, הוא שאל אותו, איך? אביך מת מקורונה לפני שבוע, איך אתה הולך עכשיו לטיש? הוא הסתכל עליו במבט המום, נוזף, איך אתה אומר את המשפט הכפרני הזה מת מקורונה? הוא נפטר כי תפקידו בעולם הסתיים וכך בורא עולם רצה. עכשיו, קשה לי להבין את זה, ובוודאי שקשה לכם להבין את זה, וקשה לשלושתנו לא, יהיה להסביר את זה. לא, קשה לי להבין, לא, דוב. אבל התפיסה הזאת... אבל יש לי שאלה. בארצות הברית, למשל, כשיש כן. הכרעות, כשיש החלטה של הממשל, של אפילו מושל ניו יורק, ושל ראש עיריית ניו יורק, אז הם קיימו אותם. בסופו של דבר, קיימו את ההחלטות הללו, כי לא... חלק גדול
כל מהם גם קיימו. אף תלמוד תורה מאותם זרמים שהם פה בארץ לא סגרו, לא סגרו שם, התחכמו שם באלף אלפי התחכמויות, לא סגרו את תלמודי התורה. לא הצלחתי להבין. אוקיי, לא סגרו. וכאן אתה בעצם בא ואומר, זה שיש חוקים למדינת ישראל, זה סבבה. זה שעושים תקנות מיוחד, זה שגם אני וקלמן לא מתפללים בבית כנסת וכל הדברים, זה מעולה וכולי, כולנו לוקחים על עצמנו. אני לא אומר לך מה מעולה, מה לא, אני משקף לך את מה שקורה. אז אני שואל עוד, מתוך זה אני שואל, אם כבר החלטתם החלטה כזאת, שאתם יודעים יותר טוב מכולם, מה צריך לעשות? למה אנחנו צריכים לשמוע את זה רק שהמספרים גדלים? ממתי ההחלטה הזאת מתקיימת? אם אתה אומר שזה התקבלה כאילו החלטה שלהם. אני מודה שאתה רוצה להיכנס לניתוח הפסיכולוג. לא, זה מוזר לי. קודם כל, שמעתם על זה מהרגע הראשון. הראשונים שהציבו מצלמות בשכונת גאולה עוד בפברואר, מרץ, אפריל, לצלם כל יהודייה שהלכה לקנות עגבנייה, ולא צילמו את הפריפריה, לא צילמו את ראשון, לא צילמו את הברים בתל אביב, ושמו דווקא בגאולה מצלמות כדי להגביר את האכיפה, להגביר את חוסר האמון, להגביר את האיבה, להגביר את ההפרות, וממילא התחלואה עולה, ואז שוב מגבירים את הסיקור, לא פרופורציונלי הסיקור הזה, שנדבר עליו עוד שנייה, ואז מגבירים את האכיפה, מגבירים שוב את הסיקור ואת חוסר האמון, את התחלואה. התחלואה שוב עולה מעגל אימה שיש לתקשורת תפקיד לא קטן בכל המעגל הזה. אבל דוב, תן לי להגיד לך משהו. בימים של שגרה, אם היית תופס אותי ביום של שגרה ואומר לי, תשמע, התקשורת מתייחסת עקום מהרגע הראשון אל החרדים, אני איתך לגמרי. אני לא אוהב את היחס הזה של התקשורת בשגרה אל החרדים. פה אנחנו מתים, אנשים מתים בהמוניהם, יש מגפה בחוץ, ואני רואה את הסרטונים האלה ואני אומר, אני לא יכול לעמוד מול זה, ואתה אומר, התקשורת. יש, אני אומר בפירוש, יש סוג של הכחשת קורונה במגזר, יש הכחשת קורונה בכל העולם, בהרבה מגזרים, יש מיליוני מכחישי קורונה בעולם. אבל יש גם כאלה שחוששים מהקורונה, לא מכחישים את זה, אבל הם ממשיכים באורח החיים במסירות של 0.6% מהנפש, כדי לשמור על העתיד, כדי לשמור על דור שלם מחירפון מוחלט, אז הם שומרים את זה, כן, זה שיקול שהם לקחו והכריעו. לא, אבל שואל אותך פה קלמן, הרי ברור לכולנו שהמגפה הזאת גם פוגעת קשה בציבור החרדי. אתה בעצמך הזכרת את הדבר הזה. נכון. ואנחנו רואים, ואנחנו למדנו מהניסיון האמריקאי, מהניסיון של הקהילות החרדיות בברוקלין, הם חטפו קשה מהמגפה הזו. גם בברוקלין וגם בסטמפורד, אתה רוצה להשלים, אני אתן לך. לא, אתה ממש מתייחסים אליהם בתור שהידים, הם מתו בשביל כולנו. לא, הם לא מתו בשביל כולנו, הם מתייחסים אל החיים כהמתים למות והחיים לחיות. הם רוצים לקיים את החיים ולהציל דורות מאבדון. אנחנו, אני אגיד לכם בכנות, אפילו לי קשה להבין את זה, אבל אני מבין שיש תפיסה כזאת. דום, תודה רבה, תודה רבה תודה לכם. מייאש. כן, כן. מאיה אחלין, שלום. מקורונה לקורונה. ממש ככה, שלום לכם, ערב טוב. ערב טוב. אוטוטו, בבית הלבן הולכים להגיד משהו, נכון? כן, ממש ככה, לא בבית הלבן, במרכז הרפואי וולטר ריד, ששם נמצא כרגע הנשיא דונלד טראמפ. כנראה שממש בדקות הקרובות, נדחה לעוד 10 דקות, יצא הרופא שלו, דוקטור שון קונלי, וימסור תדרוך כמו שהוא מסר אתמול, בתקווה שהפעם אנחנו נצא מהתדרוך הזה עם קצת יותר תשובות מאשר שאלות. אתמול באותה שעה הוא נעמד מול העיתונאים ובעצם הסביר, טראמפ במצב טוב, לפי מה שזה היה נשמע שהוא אומר, טראמפ קרוב כבר לשחרור והוא יכול היה ללכת הביתה באותו יום אם הוא רוצה, אבל ממש דקות אחר כך גורם אנונימי, מקור מסתורי, מספר לכתבים, לכתבי הבית הלבן, שהמצב של טראמפ לא טוב כמו שהם שמעו, שבעצם הם מתכננים, כנראה ש-48 השעות הקרובות יהיו קריטיות, ומסתבר שאותו מקור הוא מרק מדאוז, ראש הסגל של הבית הלבן. היום בבוקר כבר הבית הלבן יוצא בצורה קצת יותר מסודרת עם ההודעות, שולח מספר יועצים להתראיין בתקשורת, להבהיר שטראמפ במצב טוב, שהוא מרגיש טוב, שהוא עובד כמו שצריך, וגם מקבל תדרוכים מהיועצים שלו, אבל זה עדיין לא מספיק, ועדיין ברשתות יש כל מיני קונספירציות לגבי המצב שלו, כמו למשל זאת, אתמול בלילה הוא בעצם מפרסם סרטון, במשך 4 דקות הוא יושב, הוא מדבר, הוא מספר שמצבו טוב, שהוא קצת לא הרגיש טוב, אבל עכשיו זה כבר בסדר. אבל אז מסתכלים בסרטון, ורואים שם איזשהו קטע שנראה כאילו הוא נחתך בעריכה, שימו לב. If you look at the therapeutics which I'm taking right now, some of them
אז זה הסרטון הזה, וגם בתמונות שהבית הלבן מפרסם הלילה, רואים בעצם את טראמפ יושב ועובד בחדר שלו במרכז הרפואי, וכמובן שברשתות הצליחו למצוא דרך תוכנות מחשב להראות שהתמונות נמצאות, צולמו במרחק של 10 דקות, ויש כאלה שאומרים שהדף שטראמפ כותב עליו זה דף חלק. אז אומרים שגם התמונות האלה כנראה בוימו כדי להראות שהוא עובד, למרות שבאמת אם הוא חולה זה גם בסדר מה, שהוא ייקח מה, מה יכולים לחתוך שם מהזה? זה שיעול עצבני, מה? אז כנראה שהם חתכו שם שיעול, זה מה שאומרים, זאת לפחות ההשערה הרווחת. מה, הוא לא יכול להקליט את זה עוד פעם? שהוא לא מצליח לדבר 4 דקות, זה 4 דקות, והיו כאלה שגם אמרו, היו כאלה שגם אמרו שהוא נשמע נושם יותר בכבדות, שהידיים שלו היו מסודרות בצורה שונה ולא אופיינית לו. עד כמה הערכה שזה בכלל משנה מבחינת הבחירות האמריקאיות? האם זה הופך אותו למרטיר שאולי יביא לו מצביעים, או שזה הופך... תצביעו לו מתוך הרחמים אולי. תשמע, בוא נסתכל על הסקרים... שרון זה כל מרטיבי 28 מנדטים. אם תסתכל על הסקרים שמתפרסמים הבוקר, אז בסקר של רשת NBC, ביידן מוביל כרגע על טראמפ ב-14%. זה פער שכן התרחב, אבל שוב, צריך לקחת את כל הסקרים בפרופורציות. זה NBC. עוד סקר, נכון, של NBC, אבל יש עוד סקר אחד שמתפרסם היום של רויטרס, שבו כן יש נתון מאוד מעניין, 65% מהאמריקאים טוענים שאם טראמפ היה לוקח קצת יותר ברצינות את המגפה, הוא כנראה לא היה נדבק בנגיף. עכשיו, מתוך ה-65% האלה, בקרב המצביעים הרפובליקנים שהשתתפו בסקר, 5 מתוך 10, מחצית מהמצביעים, חשבו שאם טראמפ היה לוקח את המגפה יותר ברצינות, יכול להיות שהוא לא היה נדבק. וזה כמובן כשאנחנו רואים את התמונות מתוך האירוע הענק שהיה בבית הלבן, אירוע המועמדות של השופטת... זה ברור שביידן יצא חלק מהאימות הזה? חלק במובן של הקורונה? כן, הבדיקה של ביידן יצאה שלילית, לדעתי הם אפילו עשו עוד בדיקה וגם היא יצאה שלילית, זה כבר 2 בדיקות שליליות ולכן ביידן במצב טוב נכון לעכשיו, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי מצבו, אבל לפי מה שזה נראה, אתה יודע, הם גם שמרו מאוד על מרחק במהלך האימות הזה, אז סביר להניח שבינתיים ביידן במצב טראמפ בטח מצטער על המרחק הזה עכשיו. יכול מאוד להיות שהוא היה מעדיף... הוא היה מלקק אותו, היה להדביק אותו. אם כבר נדבקים אז כולם. מאיה רכלין, תודה רבה לך. תודה. עכשיו נושא אחר לגמרי, וזה חשוב, כן. אפילו יותר. שלום לפרופסור ישי רוזנצבי, החוג לפילוסופיה ותלמוד באוניברסיטת תל אביב. שלום, שלום. ספר חדש שלך, בין משנה למדרש, ואם אנחנו בדרך כלל מתרכזים בתלמוד הבבלי, כמסמך המכונן המשפטי ההלכתי, אתה בעצם אומר, צריך לחזור לג אחורה לחשיבות של המשנה. נכון, נכון. המשנה והמדרש הם בעצם הבסיס של הכל, והם די נעלמו. הם לא רק נעלמו מהעולם הכללי, הם נעלמו גם מעולם הישיבות, צריך לומר, כי התלמוד הבבלי למעשה השתלט על הכל. אבל אם רוצים לחזור ליסודות, אז זה נמצא שם, במשנה מצד אחד ובמדרש מצד שני, כן? ומה החידוש הגדול? הרי אנחנו יודעים שבשלב מסוים הדת היהודית, הדת העברית, או הדת המונותואיזם היהודי, מקבל טוויסט, עובר מדת של כהנים לדת של תלמידי חכמים. אנחנו יודעים גם את בערך תלוחות הזמנים עד באמת לחתימת המשנה אצל רבי. מה אתה מביא פה את מה החידוש הגדול שמופיע בספר שלך? אז תראה, אני עושה שני דברים. קודם כל, אני מנסה לספר את כל הסיפור, לתת מבוא כללי. אבל מעבר לזה, אני מנסה להתמודד עם שתי חידות. חידת המשנה וחידת המדרש. חידת המשנה היא בעצם איך אתם מעזים לייצר מערכת חוק חדשה שמנותקת לכאורה מהמקרא, שעומדת לעצמה. אנחנו נמצאים בסוכות, כן? כן. קחו את 4 המינים. אז המשנה מדברת כמובן על לולה ואתרוג והדס וערבה, והם לא טורחים אפילו לציין, כן, שהלולב זה הכפות מרים והאתרוג זה הפרי עץ הדר. הם אפילו לא עושים את הקישור הזה, כאילו יש כאן מין תורה לעצמה. אז לזה אני קראתי חידת המשנה, ואותה אני מנסה להבין. ואחר כך יש גם את חידת המדרש, כן? איך אתם מפרשים? איך אתם מוציאים את כל הרעיונות הכל כך מופלגים האלה מתוך המקרא? אז חוץ מהמבוא, יש כאן באמת ניסיון לענות על שתי החידות. ומה אתה עונה לעצמך בעניין של הקוראים, בעניין של המדרש? מה תפקידו פה? יפה. אז המדרש, המפתח הוא תפיסת הטקסט. זאת אומרת, הם אומרים, אנחנו יודעים מה זה פשט. אבל פשט זה כמו לקרוא עיתון, וכתבי הקודש הם לא עיתון, ולכן חייב להיות כאן מעבר. מזלזלים פה בעיתונים, אני רואה.
לא, סתם הערה. לא, לא, חלילה, חלילה. רבי לא אוהב עיתונים. זה אפילו עוד יותר קדוש מעיתון. זאת אומרת, זה חייב להתפוצץ ממשהו. אתן לכם דוגמה מהמדרש הראשון, ממש הדרשה הראשונה שיש לנו. וידבר השם אל משה ולאהרון. אז הדרשה הראשונה אומרת, זה אומר שמשה ואהרון שווים, ואחר כך יש דרשה שאומרת, זה אומר שמשה חשוב מאהרון. עכשיו, מה זה אומר? למה המדרש אומר את שתי הדרשות האלה בזה או אחר זו? קודם כל הוא רוצה לומר לנו, אין אמת אחת. ואני יכול להציע כל מיני פירושים מכאן ומשם. שנית, הוא אומר לנו, הדבר הכי חשוב זה שתבינו שלכל מילה יש משמעות, ולכל מילה יש מסר, ואין סתם אינפורמציה. זה בעצם התהליך החינוכי שהמדרש רוצה להעביר אותנו. לכן השאלה הבסיסית של המדרש זה לא מה נאמר, כמו השאלה שלנו, אלא למה נאמר. כלומר, מה אני למד מכל מילה ומה ומה לא נאמר. אבל בעצם, מה שאתה בעצם אומר על התורה שבעל פה, ומה התורה שבכתב, זה בעצם, וזה החידוש הגדול של המשנה, זה שהם ירדו כרוכים ביחד, וזה החידוש הגדול היהודי לטקסטים. כלומר, יש טקסט כתוב, אבל הטקסט הפרשני שלו הוא חלק מהטקסט הכתוב. הפרשנות כבר נמצאת בתוך הטקסט, וזה העבודה של המשנה שתתפתח אחר כך יותר, אני מניח, בעבודה בתלמוד. תראה, אז אני רוצה לומר על זה שני דברים. קודם כל, הרעיון שהתורה שבעל פה ניתנה למשה מסיני נחשבת כרעיון שמרני, אבל זה רעיון סופר מהפכני, כי זה רעיון שאומר כל מה שאנחנו בעצם מחדשים יש לו עכשיו את האוטוריטה, כן? יש לו את הסמכות של סיני, וזה מה שמאפשר לנו בעצם לייצר תורה חדשה. דבר שני, אני רוצה לומר לך לגבי התלמוד, לכם לגבי התלמוד, שבעצם המהפכה של המשנה נכשלה. כי המשנה רוצה לומר, אני, כן, תורה שבעל פה, והסמכות שלי באה מתוכי. אבל כאשר התלמודים שואלים על כל משנה ומשנה מנהלן, כלומר, איפה זה במקרא, הם בעצם אומרים, אנחנו לא מקבלים את הסמכות העצמאית של המשנה, ואנחנו רוצים לתלות את זה מחדש במשנה. אז למעשה, המהפכה של המשנה באיזשהו מובן נכשלה. והמהפכה הכי גדולה זה שאנחנו נמצאים באקלים משפטי כבר 2000 שנה. צריכים, אנחנו מדברים כבר על למה אנחנו מדינה משפטית. לא תיכנס פה לענייני מערכת המשפט. לא, אבל הוא יודע שאני צודק. פרופסור ישי רוזן צבי, תודה רבה לך, בהצלחה עם הספר החדש. תודה. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו. מזמינים אתכם להמשיך להתעדכן 24 שעות ביממה ביישומות של כאן. תוכלו למצוא בכל הדיווחים, הפרשנויות, הכתבות ומהדורות הרדיו והטלוויזיה בשידור חי. ועכשיו העולם היום. ערב טוב מואב.